לצערנו הרב, אנחנו מתאספים עכשיו כדי ללוות את הקדוש יהודה גואטה, השם ייקום דמו, ששוב נהרג על קידוש השם. אנחנו כל כך מכירים את זה. הרי הישיבה הזאת קרויה בעצם על שם הילדים שלנו. הרב אהוד, שהיה רם בישיבה, לימד בישיבה, ואשתו, הבת שלנו, רות, השם ייקום דמם, יחד עם שלושת הילדים, יואב, אלעד והדס. כנראה שהיישוב הזה, איתמר, הוא סימן ודגל של גבורה ומסירות נפש אינסופית על הזהות, זהות העם הזה, ועל הארץ הזאת, שאי אפשר להפריד ביניהם, בין הזהות של העם, עם ישראל, שחזר לארצו, ארץ התנ"ך, ובוחר בדרכי שלום, להתיישב, לבנות, ללמוד, להקים עוד מקום לתורה והוראה. והנה שוב נפגע אחד מן הקדושים האלה. אנחנו כמובן מתפללים לרפואת חברו שבניה פרץ, שאנחנו מאוד מקווים שבעזרת השם בקרוב יעמוד על רגליו. אנחנו רוצים לומר לצרותינו די. בימים האחרונים אנחנו כולנו, כל עם ישראל, מחויב להתחזק ולהתעודד למרות הדברים הקשים שעוברים עלינו בימים האלה. את שרי ליעקב וממנה יבשע, ואנחנו מן הניסיון המר שלנו יודעים שבסוף מזה יצא אור גדול. עכשיו יהודה הוא אחד מאלה שנמצאים בפמליה של מעלה, ויהיה יחד עם כל אלה שמשתדלים שהתהליך הזה של חזרת עם ישראל לארצו ולעצמו, לארצו ולעצמו, התהליך הזה יהיה בלי ייסורים, ונראה אור וישועות גדולות, אמן כן יהיה רצון.